בוקר טוב. הווידאו הזה יעזור לכם להתעורר ולצאת ליום החדש עם הרבה יותר אנרגיה, עם הרבה יותר עוצמה, עם הרבה יותר אומץ, עם הרבה יותר בריאות ותשוקה לחיים. גם אם ראיתם את הווידאו הזה כמה וכמה פעמים, כל פעם במודע או שלא במודע, אני מטעין בעזרת אור גנוז ותדר מרפא בווידאו הזה, תדר שיעזור לכם לחוות את הוואו של החיים. אז ההתחלה של הבוקר הכי משמעותית היא להגיד תודה לגוף הזה. אנחנו בחיים האלה בגוף הזה. קחו כמה רגעים, לא משנה איפה אתם נמצאים, ופשוט תיגעו בגוף שלכם. המגע, אתם יכולים אפילו לחכות אותי, לעשות מה שאני עושה, לעבור אצבע אצבע, לגעת באצבע אצבע, להזרים את האנרגיה, להכניס אנרגיה לתוך הגוף, לתוך הזרימה של הדם, לתוך החיים. להעביר את הידיים ככה, על השיער, על הקרקפת, על הפנים, על הצוואר, על הגרון. להרגיש הכרת תודה לגוף הזה שהתעורר אחרי לילה של שינה, אל חיים בתוך גוף גשמי, כאן על פני האדמה. וכמה רגעים האלה יכולים לשנות את החיים. פשוט לגעת בגוף, ברגליים, בידיים, בבית החזה, בבטן, בגב, ולעבור עוד רגע אחד ולהגיד תודה. תודה לכף יד שמאל. אתם יכולים לחזור יחד איתי. תודה לכף יד ימין. תודה לאצבעות. תודה לכתף ימין ולכתף שמאל. תודה לצוואר ותודה לגרון. תודה לשרירי הפנים, לעיניים, לאף, לפה, לשיער, לקרקפת, למוח. תודה לגב, תודה לישבן. תודה למפסעות. תודה לרגל ימין ולכף רגל ימין ואצבעות רגל ימין. תודה לרגל שמאל, כף רגל שמאל, אצבעות רגל שמאל. תודה גוף יקר שאתה בריא, אמיץ, שמח. ואחרי כמה רגעים האלה אנחנו מוכנים לצאת אל החיים. ובתהליך הזה שאתם עוברים להמסת הישות הפחד, אתם מוזמנים למלא את השאלון, לקחת לעצמכם את הכמה דקות האלה של הבוקר, לשים את הכוונה איך לשחרר את ישות הפחד ואת הפחד מתוככם, ולצאת ליום הזה עם אנרגיה חדשה. אז עכשיו פשוט תעצמו לרגע אחד את העיניים, עד שאני אגיד לכם די, תעצמו את העיניים איפה שאתם נמצאים, ורק תחושו את האנרגיה של אור גנוז, את הרחם של האור גנוז שעובר דרכי ועוטף אתכם, שומר עליכם, מעצים אתכם, ממיס את הפחדים הרב גוניים שיש בתוככם, ומאפשר לכם להתחבר אל האור, אל העולאות, אל הנשמה שלכם כאן ועכשיו. ואתם מוזמנים להגיד יחד איתי, אני מוגן, בטוח ובריא, בתוך רחם של אור גנוז 3, 6, 9. תפקחו את העיניים, תמשיכו בשאלון ותצאו ליום החדש עם כוח, שמחה, אומץ ואהבה. תודה רבה.